ביום שבת בשעה 6:30 בבוקר שמחת תורה החלה מתקפה אכזרית שתוכננה בקפידה במשך שנתיים. המפתח היה אלמנט ההפתעה. הכל החל במטח טילים כבד לעבר אזורים רבים בישראל. בחסות הטילים מתקדם כוח החלוץ, כמה מאות מחבלים מיחידת העילית נוח'בה שמתמחה ומתאמנת בדיוק לרגע הזה, חדירה לשטח ישראל. תנועתם בתוך הרצועה לעבר הגבול הייתה ככל הנראה דרך מנהרות, כדי שלא לעורר חשד. כאן הגיע שלב המפתח לכל המתקפה, פגיעה במערך התצפיות המשוכלל של צה"ל, מערכת רואה יורה, באמצעות רחפנים ומטעני נפץ ממוקדים. מה שראינו במהלך הפתיחה זה הטלה של חימושים קטנים. דברים האלה הם דברים שהם ברמה של מוצרי מדף שמוכרים בעולם. השלב הבא, פגיעה בגנרטורים ובהספקת החשמל לגדר ולרשת הקשר של המוצבים, וניטרול מערך המצלמות שאמורות לחזק ולגבות את אמצעי ההגנה. כך למעשה קרס בקלות כל מערך הגילוי הטכנולוגי. אללהו אכבר ולله الحمد. هاي الشغل الطيب. هاي الشغل. אללהו אכבר. כשהעיניים והאוזניים של מפקדת אוגדת עזה מנוטרלים, ניתן האות לפריצת הגדר בכ-20 נקודות לכל אורך הגבול. הם בני השייח אחמד יאסין, הם בני الشعب الفلسطيني يستعيدون غلاف بما يسمى غلاف غزة. هذه كلها أراضينا إخواننا. הכוחות התוקפים היו מוכנים היטב לטנקים הבודדים שהוזנקו ופגעו בהם בטילי נ"ט וברחפנים. جميع من داخل هذه الدبابة تم خطفهم قبل قليل من قبل عناصر كتائب القسام. ولنأتينهم بالجنود الناقبة لهم بها. לאחר שחצו את הגדר, המטרות הבאות היו בסיסי ומוצבי צה"ל הפרוסים לאורך הגבול. כאן נכנס לפעולה הגל השני של התקיפה, שמנה כבר יותר מ-1,200 מחבלים. במוצבים האלה אין מספיק חיילים שיכולים להתמודד עם כוח תוקף כל כך גדול, בוודאי לא בשבת, מה גם שרבים מהלוחמים שהו באותה העת במרחבים מוגנים בשל ירי הרקטות. המחבלים תקפו וכבשו את מפקדת אוגדת עזה, הלב הפועם של הזירה, את מעבר ארז בצפון הרצועה, מוצבי התצפית נחל עוז וכיסופים, והחזיקו בהם במשך שעות ארוכות. المفاجأة كانت أن هذا الجيش انهارت هذه الفرقة بأسرع كثيرا مما توقعت قيادة القسام. يعني كان التقدير أنه ستكون معركة تستمر لساعات طويلة. الفرقة انهارت خلال وقت قصير مثالي. الآن قواتنا سيكون يصدر من رعيم باتجاه قطاع غزة. משנוטרלה ההגנה הצבאית, הדרך לפגיעה באזרחים הייתה קצרה. כל חוליה קיבלה יישוב מטרה וגודלה היה בהתאם. על קיבוץ בארי הגדול, למשל, הסתערו יותר מ100 מחבלים. כמה חוליות נפרסו בצירים הראשיים, הקימו מחסומים ותקפו שוטרים למנוע זרימה של כוחות תגבור. מי שבאו לעזור לא שיערו בנפשם איזו כמות וכוח אש יעמדו מולם. وحققت إنجازا عملياتيا وعسكريا غير مسبوق في تاريخ الصراع مع المحتل على أرض فلسطين. כפר עזה, יש מחבלים, אנחנו 4 שוטרים בשירות. בקיבוצים זיקים, כרם שלום, ניר עם, סעד ואלומים הצליחו כיתות הכוננות בקרבות הירואיים להדוף את המחבלים. קיבוצים אחרים נכבשו. مشهدية ونحن في قلب المستوطنة. تمكن المقاتلين هنا من الاشتباك بشكل مباشر خطف المستوطنين وخطف الجنود. באותה עת חגגו בחניון רעים אלפי בני אדם במסיבה, בלי לדעת שעשרות מחבלים מאגפים אותם מכל הכיוונים, ברגל ובכלי רכב. בקצתם מחופשים לאנשי ביטחון, כך לפי העדויות. הם הגיעו לטווח קצר מאוד מהמבלים ולא הותירו להם סיכוי. תוך כדי מנוסה אנחנו רואים אנשים שחוטפים כדורים ונפצעים, אנשים שמסתתרים מהחילופי אש, נזרקים לרצפה. הערכה היא כי חלק מהמחבלים שפשטו על המסיבה היו אלה שחדרו במצנחי הרחיפה והצליחו לנחות בעומק השטח,
כך נוצרה מתקפה מכמה כיוונים, בשטח רחב יחסית. ניסינו להתחיל לברוח, אבל בעצם ראינו שכל הכבישים מסביב ממש חסומים, ואין לנו איפה לברוח. אנחנו קולטים רכב מתקרב אלינו במהירות, ומתוכו יורדים כמה מחבלים ומתחילים לירות עלינו. הטבח במסיבה נמשך עד השעה 12 בצהריים. שעות רבות שבהן לעורף ולפיקוד הישראלים אין שום מושג מה מתרחש באמת. אין שום מושג עד כמה עצומה ואכזרית המתקפה. אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה. לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה. באשר למחדל הישראלי, ככל שחולפים הימים מבינים יותר ויותר שהיה אפשר למנוע, בוודאי לצמצם מאוד את היקף הזוועה. The stunning revelations raise questions as to how Hamas was able to train so openly, so close to the border for so long, and why Israeli officials were unable to pick up on and prevent the October 7th attack. סימנים היו, האימונים האינטנסיביים של חמאס ליד הגבול, ההפגנות ליד הגדר שבמהלכן נעשו כנראה פעולות מקדימות כמו הנחת מטענים. גם בליל התקיפה זו הייתה פעילות חריגה ברצועה שגררה הערכת מצב בתוך הצבא. בסופה נקבע שמדובר בעוד תרגיל. אני נאלץ להזהיר את אזרחי ישראל, אנחנו מתקרבים קרבה מסוכנת לעימות אלים רב זירתי. לפי דיווחי מערכת הביטחון, מספר ההתרעות ביהודה ושומרון הוא חסר תקדים. גם האירועים האחרונים ליד הגדר בעזה הם בדיוק הסוג שהוביל בעבר לסבבי לחימה. על דבר אחד אין עוררין. חמאס תכנן את המתקפה לפרטי פרטים, כולל מפקדים בשטח שניהלו משימות בזמן אמת, עד לרמה הפרטנית ביותר. הוא הציג שיטות לחימה מודרניות שהיקו את צה"ל בתדהמה, בין היתר בזכות ידע וכלים שמספקת להם איראן. להכניס לדוגמה לסל היכולות של חמאס רחפני תקיפה, צוללות לא מאוישות, יכולות בסייבר, שיכולות גם להתגבר על כיפת ברזל. זה דברים שהוא מקבל מאיראן, והופך אותה מעוד ארגון טרור פלסטיני עם יכולות מסוימות, למשהו שהוא כבר בסדר גודל אחר. התמונות האלה של מחבליו צועדים בנחת בשדות הפתוחים של חבל אשכול, לא חוששים, אפילו לא דרוכים, מעלות שאלות מייסרות, שכרגע לפחות אין להן תשובות.